שלום חברים וברוכים הבאים לפוטושופ פור יו, כאן חנן, והיום במדריך נלמד איך להפוך תמונה רגילה לציור שמן מציאותי, ולא נשתמש בפילטר של ציור שמן. אז פתיח קצר ומתחילים. תודה רבה שחזרתם. אז כמו שאמרנו לפני הפתיח, נלמד איך להפוך תמונה רגילה לציור שמן, כי לפעמים כשאנחנו משתמשים בפילטר של ציור שמן, oil paint, האפקט לא נראה מציאותי. אז אם זו הפעם הראשונה שאתם נתקלים בסרטונים שלנו, אנחנו כאן בפוטושופ פור יו, עושים מדריכים ללימוד תוכנת פוטושופ ועריכת וידאו בתוכנת אדובי פרמייר פרו. אז אם אתם בעניין של ללמוד את התוכנות האלה, הוגשו עכשיו להירשם. אז בואו ניגש ישר ולעניין, זו התמונה שלנו, ואותה אנחנו רוצים לשכפל. אז בואו נבחר אותה, ונלחץ Ctrl J. שלב הראשון שאנחנו רוצים לעשות זה להיכנס ל-Image, Adjustments, וכאן Shadows and Highlights, אוקיי? ואנחנו רוצים במקרה הזה להרים את הפרטים שיש בצל. אז ב-Shadows, אם ניקח את זה ימינה, זה יבהיר לנו את כל הצל, ובהיילייטס, אם ניקח אותם ימינה, זה יקהה לנו את כל האור. מה שאנחנו רוצים זה להרים בסביבות 25% וללחוץ אוקיי. מצוין. עכשיו שלב הבא שאנחנו רוצים לעשות זה, להיכנס כאן ל-Adjustments, שוב פעם, Image, Adjustments ו-Levels, וטיפה לתת איזשהו קונטרסט וללחוץ אוקיי. מעולה. בוא נראה לפני ואחרי. מצוין. עכשיו בואו ניקח את השכבה הזאת ונשכפל אותה. ועכשיו מה שאנחנו רוצים לעשות זה להיכנס לפילטר, Other ו-High Pass, בשביל לחדד את הפרטים בתמונה. כן, בסביבות 3, תלוי בתמונה שלכם, עד שתראו את הפרטים האלו, לא יותר מדי. אם זה ככה זה לא טוב, ואם זה ככה זה גם לא טוב. בסביבות בין 2 ל-4 זה מצוין. בוא נלחץ אוקיי, ונהפוך בבלנדינג מוד את השכבה הזאת לאוברליי. מה שעשינו, שימו לב, בוא נעשה זום, מה שעשינו זה פשוט הוספנו פרטים לתמונה. עכשיו, נחבר את השכבה העליונה עם השכבה השנייה, ונלחץ כפתור ימני, Merge Layers, ונאחד את השכבות האלו. בוא נקרא לזה רקע, וזה אחד. עכשיו, מה שאנחנו רוצים לעשות זה להיכנס כאן לפילטר, סטיילייז ודיפיוז. עכשיו, בדרך כלל אצלכם זה יהיה על נורמל, אנחנו רוצים לבחור את אניסטרופיק, אוקיי? זה הבחירה האחרונה, ונלחץ אוקיי. עכשיו, כשאנחנו משתמשים באפקט הזה, שימו לב, זה לפני, זה אחרי, שימו לב שלפעמים יש כאן כל מיני שבירות, כמו שאתם רואים כאן בשפם, יש פה כל מיני שבירות של קווים, ואנחנו רוצים לתקן את זה, אז מה שאנחנו צריכים לעשות זה פשוט להיכנס ל-Image, Rotate, ולהפוך את זה 90 מעלות, ולחזור על האפקט. הנה, ניכנס כאן לפילטר, והאפקט שמור, מצוין, נחכה שזה יסיים לעבוד, ואז עוד הפעם, פילטר, Rotate, אנחנו פשוט רוצים להכיל את האפקט הזה מכל הכיוונים של התמונה, אוקיי? אז אנחנו נחזור על זה 4 פעמים, Image, Rotate ו-Filter Diffuse, ועכשיו עוד הפעם, Image, Rotate, פעם אחרונה, ו-Filter Diffuse. מצוין. ראיתם עכשיו הקווים נעלמו, ואנחנו מתחילים לעבוד על התמונה שלנו. עכשיו, שלב הבא, להיכנס כאן לפילטר, Sharpen ו-Unsharp Mask, ואנחנו רוצים להוסיף חידוד לתמונה בסביבות 140%, נלחץ אוקיי, ועכשיו אנחנו רוצים להיכנס לנויז, Reduce Noise, ואנחנו רוצים שכל הערכים, אתם רואים? נרים את זה ל-10, כאן Preserve Details, זה לשמור על הפרטים 0, עכשיו כאן, אנחנו רוצים להרים את זה בסביבות 50%, כי לפעמים הצבעים נשברים, אז אנחנו רוצים ללחוץ 50% ונלחץ אוקיי. בואו נראה מה היה לנו לפני, וזה אחרי. אוקיי, אנחנו ממשיכים עדיין. בואו ניכנס, נחזור על התהליך הזה, Sharpen,
Unsharp Mask, ונרים את זה שוב ב-140, ונחזור על התהליך עם ה-Noise ו-Reduce Noise, ונלחץ OK. מצוין. אנחנו כבר מתחילים לראות, בוא נראה לפני, זה אחרי, מצוין. עכשיו מה שאנחנו רוצים לעשות זה ליצור שכבה חדשה, ולקרוא לה צל, להפוך בבלנדינג מוד לסופט לייט, לבחור את הצבע השחור עם המברשת שלנו, ולהוריד את הפלואו לסביבות 3. ממש ממש אנחנו רוצים לעשות את זה בצורה עדינה, ואיפה שיש צל בתמונה, אנחנו רוצים לצבוע בצורה מבוקרת, בצורה עדינה. עכשיו, בואו נראה מה עשינו. זה לפני, זה אחרי, מעולה. עכשיו אנחנו רוצים ליצור שכבה חדשה, לקרוא לה אור, ולהפוך אותה גם כן לסופט לייט, והפעם לבחור את המברשת הלבנה, ואנחנו נעשה בדיוק הפוך. איפה שיש אור, אנחנו נצבע בעדינות. מצוין, ובוא נראה איך התחלנו בכלל. זה לפני וזה אחרי. מצוין, יש לנו עוד קצת עבודה ומיד אנחנו מסיימים את המדריך. אז בואו נחבר את כל השכבות, אור, צל ושכבה אחת, כפתור ימני ו-merge layers, איחדנו את כל השכבות האלו, ועכשיו אנחנו רוצים לקחת את ה-smudge tool ולרקח טיפה, בואו נוריד את זה ל-4%, ועכשיו האפקט הזה תלוי במחשב שלכם, אנחנו פשוט רוצים לרקח את זה, כמו שאתם רואים. מצוין. לפני ואחרי, עכשיו אנחנו רוצים להיכנס לפילטר, קאמרה רואו פילטר, וכאן בקאמרה רואו פילטר אני רוצה בספליט טונינג, אני רוצה בהיילייטס למשוך את זה לכיוון הכתום. מצוין. אתם רואים מה שאני עושה? רק אני אעשה את זה בעדינות. מעולה. ואפשר להוסיף לזה טיפה קונטרסט. מצוין, להקהות טיפה את השדאוז, את השחורים, להבהיר טיפה את הלבנים, להרים אותם טיפה. הילייטס אפשר טיפה להוריד. מצוין. אולי בקלאריטי נוריד את זה טיפה, וגם בטקסטורה נוריד טיפה, נרים את הוויברנס, ונוריד את הסאטוריישן ממש מעט. בוא נלחץ אוקיי, מעולה. זה לפני וזה אחרי. והנה, סיימנו את המדריך. תודה רבה חברים שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, תמחו את כפתור הלייק, ואם הכרתם את הטכניקה הזאת, אשמח לשמוע על כך בתגובות למטה, או שיש לכם איזה בקשה לסרטון הבא, תרשמו למטה בתגובות. אז הנה כבר מתנגן לו האוטרו, תודה רבה חברים שצפיתם. אם עדיין לא נרשמתם, תלחצו על הלוגו המהבהב, תירשמו כמנויים, ולא לשכוח, וזה חשוב, תלחצו על כפתור הפעמון על מנת שתוכלו לקבל מאיתנו עדכונים שוטפים בכל פעם שסרטון חדש עולה לאוויר. אז עד הפעם הבאה חברים, תמשיכו ליצור ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי.